ויועצת מוסמכת להתמכרות לסוכר, ויוצרת שיטת היעד, שמטרת השיטה לחיות במשקל בריא וראש חופשי מאובססיה סביב האוכל. היום זה הסרטון השלישי בסדרה שאני יוצרת כדי לעזור לאנשים לצאת מהתקופה הכל כך מאתגרת הזאת של משבר הקורונה, כמה שיותר בריאים בגופם ובנפשם. ובעיקר אחת מהדרכים הכי יעילות זה להימנע או להוריד את צריכת הסוכר. אבל מה זה אומר כשאני אומרת סוכר? כי הרבה פעמים אנשים באים אליי ואומרים לי, ציפי, אני לא אוכל כל כך הרבה סוכר, ובעצם מסתבר שהם אוכלים המון סוכר. אז הסוכר שאנחנו אוכלים והסוכר שזורם לנו בדם זה לא בהכרח תמיד אותו סוכר, ואני אדבר קודם כל על סוגי הסוכרים שאנחנו אוכלים. ויש כמה סוגים. סוכר זה סוג של פחמימה. פחמימות, אולי חוץ מהסוג הפחמימה שנקרא סיבים, הפחמימות הופכים בגוף שלנו לסוכר. אבל בואו נדבר על הסוכר שאנחנו אוכלים. הסוכר שעושה את הטעם מתוק, בעיקר זה סוג סוכר שנקרא פרוקטוזה. הפרוקטוזה זה הסוג של הסוכר שגורמת הכי הרבה נזק. למה? כי באופן טבעי בטבע, לפני יותר מ-100 שנה או 200 שנה, הפרוקטוזה הייתה מאוד נדירה בטבע, ולכן הגוף שלנו לא כל כך יודע איך לאבד אותו ואיך לעשות לו חילוף חומרים בצורה כל כך יעילה, והגוף שלנו בעצם עושה את זה בדומה לאלכוהול בכבד. מה קורה לאנשים ששותים יותר מדי אלכוהול? מה נפגע? נכון, הכבד. והיום יש תופעה שנקראת מחלת כבד, כבד שומני, לא על בסיס אלכוהול, שהוא באמת ברמה של מגפה יותר מהקורונה. היום רואים ילדים עם כבד שומני, זה משהו שלא היה קודם, והיום חושבים שזה בעיקר בגלל הפרוקטוזה. עכשיו, הפרוקטוזה זה המתוק שבסוכר, גם בסוכרים הכביכול טבעיים או בריאים, כמו דבש, כמו סילן, גם אם זה ללא תוספת סוכר, בסילן יש המון פרוקטוזה, כמו סירופ אגבה, כמו מולסה או מייפל, בכל הדברים האלה, כל מה שמתוק, יש בו סוכר. גם בפירות יש סוכר, ולכן פירות כן זה בריא, ואני אדבר למה פירות ובריא בסרטון אחר. אבל גם פירות, לאכול יותר מדי, יותר משניים שלושה ביום, הכמות הפרוקטוזה כבר גבוהה מדי. תעשיית המזון מתה על הפרוקטוזה, כי קודם כל היא זולה, אפשר להפיק אותה מתירס בצורה מאוד זולה, היא משחימה את האוכל, היא עושה כל אוכל טעים, האמת, קחו נסורת, תערבבו איתו סוכר, ותתגנו אותו טיגון עמוק, הוא יהיה טעים. אז זה עושה כמעט כל דבר טעים, זה עושה את המרקם מאוד טוב, ואגב, הפרוקטוזה גם ממכרת. אז הפרוקטוזה, הדברים שהם מתוקים, מאוד מאוד מזיקים לבריאות, ומאוד מאוד חשוב להוריד כמה שאפשר, או להימנע לחלוטין זה הכי טוב, ואם זה משהו שלא בא בחשבון, לפחות להוריד כמה שיותר, כמה שיותר, את הדברים המתוקים, גם אם הם כאילו מתמרים, או מכל מיני פירות יבשים, וכל מיני דברים כאלה, גם הם מכילים המון פרוקטוזה, והיום כ-80% מהמוצרים בסופר יש להם תוספת סוכר שיש בסוכר פרוקטוזה. אז לכן מאוד מאוד חשוב באמת לשים לב, לא כל מה שאורגני או טבעי, אם הוא מתוק, הוא מכיל פרוקטוזה, ועוד פרוקטוזה ועוד פרוקטוזה יוצא המון בסוף. והשתייה המתוקה זה המקור הכי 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 גדול של הסוכר המתוק הזה, הפרוקטוזה, שמזיקה לכבד, וכשזה מזיק לכבד זה גם גורם לתגודת אינסולין, זה גורם ליצירת שומנים בדם וסתימת עורקים,
ומחלות כבד, וחושבים שזה גם גורם לנזקים במוח אפילו, וזה באמת מאוד מזיק. ואם אתם אוהבים את מה שאני אומרת, ואתם רוצים לעקוב אחריי בסדרה, אז תרשמו לערוץ היוטיוב שלי, ותלחצו על הפעמון ליד, ואז אתם תקבלו הודעה כל פעם שיוצא סרטון חדש. ואני אראה אתכם בסרטון הבא. להתראות.